אבל שלא תאמר לה אל תעשה את זה שהיא כל עולמך אל תשאירי, זה בסדר, אוקיי? פשוט נטייל, אפשר לטייל, אוקיי? נו, אז יודעת? כן חבל שלא תגלה לה מה, גם הוא מכיר את השיר? וגם חשוב שתעלה שהיא תמיד בלבך תמיד מספיק, בואי נזוז. נשף? כן. או, זה יקר. זה לא יקר. גלילה, בחייך, מה שבמחשבותיך, תקרוב לה להאמין לי אהבה חייך. כל אחד רוצה לחיות באושר ובאושר. זה ברור, כולם רוצים רק אהבת אמת. ג'יסל! עוד אך לא מלכה! קחו את הפרחים לננסי, בבקשה. מה, צוחקת על הציפורים? הם לא יודעות איפה היא גרה, ג'יסל.